טוב, בוא נבין מה זה שולמן זלמן למי שככה לא היה בפייסבוק או בכלל בספירה שלנו בשבועות האחרונים. שלום, אביר קארה. שלום, בוקר טוב, מה שלומך? מייסד קבוצת אני שולמן בפייסבוק. אחד מהם. אחד מהם. טוב, 143,000 לייקים כבר לעמוד הזה, כלומר, בסבירות גבוהה לפחות חלק ניכר מהם שולמנים. מאיפה זה בכלל הרעיון הזה? קודם כל, הרעיון הזה הוא רעיון שקיים כבר הרבה מאוד זמן. גם... אני התחלתי את המהלך הזה יחד עם חבר בשם איציק בנין, מסעדן מירושלים. אתה עצמאי בעצמך, נכון? אני בעצמי, מאמן סוסים, חי, נושם, שולמן, מאלף עטף. אנחנו קיבלנו החלטה שצריך לעשות שינוי, צריך לצאת החוצה, למחות, לזעוק את הזעקה שלנו, אבל גם לאסוף לתוך משהו. אנחנו רוצים לאסוף את כל בעלי העסקים היום במדינת ישראל כדי לצאת החוצה עם איזשהו מסר. אנחנו רוצים היום להקים בית לעצמאים במדינת ישראל, שיוכל להכין לחץ ומקבלי החלטות. תן לנו, מה האתגרים, מה הבעיות, למה עצמאים בכלל צריכים בית, מה הסיפור? פשוט מאוד, העצמאים במדינת ישראל היום, מישהו דואג לשים להם רגל על הצוואר, שהם לא יוכלו להתקדם, שהם יצטרכו כל הזמן להישאר סביב הזנב של עצמם, וכל הזמן לוקחים, מטילים עליהם עוד ועוד גזרות, לא מתוך סיבה מסוימת, אלא כי אפשר, פשוט אפשר לגשת לכיס שלהם, הם לא מאוחדים מספיק, אתה יכול לגשת לעשות עם העצמאים מה שאתה רוצה. מה החיים שלך, מה העבודה שלך, איפה אתה מרגיש שהמדינה שמה לך רגע על הצוואר? תראה, קודם כל בביטוח לאומי, ביטוח לאומי זה אחד המטרות הדי מרכזיות שלנו. אנחנו משלמים ביטוח לאומי 19% יותר מהשכירים שלנו, ואנחנו משלמים גם את החלק של השכיר בביטוח לאומי, אנחנו משלמים 52%, השכיר משלם 48%, מתוך החלק הזה, וכאשר חס ושלום יש איזושהי דמי פגיעה או אדם נפגע בעבודתו, שכיר יהיה זכאי לתשלום מהיום הראשון מהכיס של שולמן, ולעומת זאת שולמן לא מקבל כסף מאף אחד. לא שאנחנו רוצים, אנחנו לא רוצים כסף מאף אחד, אנחנו לא רוצים שלם. אפשר בכלל להיות שולמן עצמאי היום בישראל, כי אנחנו רק שומרים על יותר בירוקרטיה, על יותר הזמנות מחול. על יותר עסקים שנסגרים. על יותר עסקים שנסגרים. תשמעו, האתגר הוא מאוד מאוד גדול. דרך אגב, גם לשולמן עצמו יש חלק מאוד גדול. אנחנו גם בעצמנו, חסר לנו ידע וחסרים לנו כלים, אבל הרגולציה והבירוקרטיה היא מאוד מאוד קשה במדינת ישראל, בצורה כזאת שפשוט לא מאפשרים לנו להתפתח. אדם רוצה לקחת ולפתח את העסק שלו. אמרת, ביטוח לאומי, מה עוד? בירוקרטיה מול הרשות המקומית. עכשיו אנחנו פנינו לשלטון המקומי, למר חיים ביבס, שהוא יו"ר שלטון מקומי מצוין. ואנחנו פנינו אליו, כי אנחנו פשוט רוצים שבשלטון המקומי, כאשר שולמן מגיע כדי לקבל, להוציא רישיון עסק אפילו. דברים שהם פשוטים, שיוכל לקבל שם שירות. אני הגעתי אליכם לאולפן, והדבר הראשון שקיבלתי פה זה קפה. כשאתה מגיע לשלטון המקומי, בסך הכל אני רוצה שירות. כאילו, זה דברים שמתחילים משם. אז תקשיבי, אם היינו מדברים איתך לפני שבוע, יכול להיות שהיינו מסתפקים בזה, אבל אנחנו שומעים וגם קראנו כל מיני פוסטים, אוקיי, פרקנו את מה שהיה לנו, את התסכול, ועכשיו אנחנו רוצים צעד אופרטיבי. יש לכם משהו כזה בתכנית? כן. יש לנו צעד אופרטיבי מאוד מאוד גדול. אני התחלתי עם זה. אני חושב שפשוט זה כאילו די נשכח, כי אנחנו ניפחנו בלון מאוד גדול ל-11, כולם חיכו ולראות ולהגיד מה הצד האופרטיבי. הצד האופרטיבי שלנו הוא הקמת בית לעצמאים במדינת ישראל, בסדר גודל של ההסתדרות. הסתדרות זה לא מילה טובה לעצמאים, כי זה כאילו איזשהו בית סטטוטורי. לא, אנחנו מקיימים בית וולנטרי, שאנשים יוכלו להצביע, להיות חלק ממנו. העצמאים היום במדינת ישראל חייבים להתאחד תחת גג אחד, כוחנו באחדותנו, כמו כל אחת מהאוכלוסיות במדינה. אנחנו מדברים היום על העצמאים, אנחנו בעיקר מדברים על העסקים הקטנים, ותן לי תמונת מצב, אתה יודע, במשפט, עד כמה המצב הוא קשה? תראה, המצב הוא, אני לא רוצה להגיד את המילה קשה, כי זה לא נכון. המצב, אנחנו חיים בתוך מצב מאוד מאוד מאתגר. בעלי עסקים נאלצים בבוקר לקום, הם צריכים להיות סופרמן, בטמן, שולמן, לדעת לנהל את העסק שלהם, לטפל בבירוקרטיות ולהעסיק עורך דין, להעסיק רואה חשבון, להעסיק 1,001 גורמים, רק בסוף היום גם בשביל לתת שירות ללקוחות שלהם. בשביל לשרוד בעל עסק קטן, מה, הוא צריך להיות סופרמן, אתה אומר? כן, אתה צריך היום להתעסק, לעשות כל כך הרבה דברים, הכל חוץ מלהתעסק באמת בעסק. שמי האויב של סופרמן, המדינה? כן, בסוף היום, זה לא מדינה, אין אויב, חבר'ה. קשה לי עם המילה הזאת, כי המדינה שלי חשובה לי יותר מהכל. צריך, אתה יודע, יש סופרמן, צריך מישהו שמציב את זה. כולנו מוכנים למות למען המדינה שלנו, ואנחנו גם רוצים לחיות פה בכבוד, וזה מה שחשוב. אגיד, אם אני היום רוצה להקים עסק קטן, לא יודע, לפתוח חנות למוצרי לנערף. מסעדה. אז אני אסביר. מסעדה. אתה, עכשיו, בתנאים של היום, לא מה יקרה אם תגיד לי עכשיו, אם יהיה פה, אם כן תקימו בית לעובדים וכאלה, אני אומר, אבל ברצינות, בתנאים של היום, היית ממליץ לי לפתוח אותו? כן, קודם כל אני ממליץ לכל בן אדם שיש לו חלום, שיש לו עסק, יצא יגשים אותו, שילך לעשות אותו, אבל צריך לקחת, ויש פה אבל גדול, צריך לקחת בחשבון שיש המון המון ידע שאנשים צריכים לצבור, להתייעץ עם אנשי מקצוע, ולבדוק את הסטטוס בכל המקומות. אנחנו, התפקיד שלנו של שולמן,
זה לדאוג שהרגולציה והבירוקרטיה במדינת ישראל תוריד הילוך כדי ש... ואתה חושב שקבוצת הפייסבוק הזאת זאת התחלה של מהפכה? כן, בהחלט. זו התחלה של מהפכה מאוד מאוד גדולה, ואם אנחנו נשכיל, אם עצמם במדינת ישראל יסכילו כולם להיכנס לתוך בית אחד ולהיות חלק ממשהו שמאחד את כולם, אנחנו נצטרך. מחבר, איך זה עובד? קודם כל, הרבה לפני דמי חבר, אני חושב שאני שולמן, הפלטפורמה הזאת יש מאחוריי עוד 50 אנשים בתוך הצוות, שאני אומר לכם שיש לי זכות מאוד מאוד גדולה להיות חלק ממה שקורה שם. אני יכול להגיד לכם שאין בן אדם במדינת ישראל שהוא מספיק מוכשר ומספיק גדול בשביל לנהל את המהלך הזה. זה רק על ידי שיתוף פעולה עם כולם, אנחנו נצליח באמת לפרוץ דרך. ושוב, כוחנו באחדות שלנו. אם אנחנו נצליח להיות מספיק מאוחדים ולצאת עם מסר אחיד למקבלי ההחלטות, אנחנו נוכל לעשות פה שינוי מאוד מאוד גדול. אוקיי, אביר, תודה רבה על הדברים האלה, ונמשיך לעקוב אחרי תחילתה של המהפכה הזאת. תודה. טוב.